המרחק הבא שנלמד הוא מרחק בין מישורים מקבילים. למשל נתונים שני מישורים, פי 1 ופי 2, הראה שהמישורים מקבילים ומצא את המרחק ביניהם. להראות שמישורים מקבילים זה לא ממש בעיה, צריך להראות שהיחס של A, B ו-C בהם נשמר, אבל ה-D שלהם שונה, וכאן זה ממש קורה, ממש רואים את זה בקלות, 2 ל-2, זה כמו 2 ל-2, זה כמו מינוס 1 ל-1, אבל זה לא כמו 7 למינוס 5. והמסקנה הישירה מפה זה שהמישורים מקבילים. ככה כותבים את זה. בסדר, אז נזכרנו קצת באיך מוצאים מצב הדדי בין מישורים, ועכשיו, איך מוצאים את המרחק ביניהם. בוא, לטובת העניין הזה נסרטט את המישורים, הם מקבילים. אז אני מסרטט אותם ככה, אני מסרטט אותם כשני קווים, כי אני כאילו מסתכל עליהם מהצד, כרגיל. עכשיו יש שתי שיטות לחשב את המרחק בין המישורים המקבילים. את האחת כבר למדנו. אני מדבר על זה שניתן, אם רוצים, להמציא נקודה אקראית על פאי 2 ולבדוק מה מרחקה מפאי 1. למה מספיקה נקודה אקראית? כי אם המישורים האלה מקבילים, אז המרחק ביניהם הוא אותו דבר כל הזמן. אז אפשר לקחת איזה נקודה שרוצים. עכשיו מה שכן, קודם שהמצאנו נקודות, הם היו מולנו, בישרים. במישור ממש נצטרך להמציא נקודה. עכשיו זה לא כזה בעיה להמציא, למשל בואו נמציא נקודה על פאי 2, בואו נמציא שה-x וה-y הם 0, ורק צריך לקבל את z, כך שהנקודה תהיה על המישור. שימו לב שיוצא מינוס z מינוס 5 שווה 0, אז z שווה מינוס 5. אז הנקודה 0, 0, מינוס 5, שהמצאנו יחסית בקלות, נמצאת על פאי 2. עכשיו אפשר לחשב מרחק נקודה ממישור. בואו נעשה את זה, יש לנו נוסחה של דיסטנס. המישור, שימו לב, הוא פאי 1, זה המישור, והנקודה היא 0, 0, מינוס 5. אז יוצא 0 ועוד 0, כאן יש מינוס z, אבל פה יש מינוס 5, אז זה פלוס 5, ועוד 7. כל זה חלקי שורש של 2 בריבוע ועוד 2 בריבוע ועוד מינוס 1 בריבוע. 5 ועוד 7 זה 12, כאן יוצא 4 ועוד 4 זה 8, ועוד 1 זה 9, שורש 9. שורש 9 זה 3, ו-12 חלקי 3 זה 4. זהו, זאת התשובה. המרחק בין המישורים האלה הוא 4. עכשיו, זו הייתה דרך אחת לחשב את המרחק בין המישורים. אני אסכם אותה, אנחנו ממציאים נקודה על אחד המישורים, ובודקים את מרחק הנקודה הזו מהמישור השני, על פי הנוסחה הרגילה של מרחק נקודה ממישור. אבל, יש עוד דרך לפתור את השאלה הזאת, וזו נוסחה נוספת. הנוסחה הנוספת היא הנוסחה הזו. הנוסחה הזו היא הנוסחה למרחק בין מישורים מקבילים. אם תרצו להשתמש בנוסחה הזאת, תצטרכו לזכור אותה בעל פה, כי אין אותה בדף הנוסחאות. אבל היא מאוד פשוטה. תראו, הדמיון בינה לבין הנוסחה הרגילה של מרחק נקודה ממישור הוא במכנה. המכנה הוא אותו דבר. במכנה בכל מקרה יש שורש של A בשנייה ועוד B בשנייה ועוד C בשנייה. ההבדל הוא במונה, אבל המונה הוא גם הגיוני. זה D1 פחות D2, הפרש הדיים. אז זו נוסחה שכדאי לזכור אותה בעל פה וכדאי להשתמש בה. תכף אני אראה גם עוד כמה שאלות שעל ידי שימוש בנוסחה הזו זה מאוד מקל. תכף נראה. בכל מקרה, איך מחשבים עכשיו את המרחק בין המישורים האלה? על ידי הנוסחה הזאת. קודם כל, בגלל ש-A, B, C נמצאים פה ללא 1 ו-2, נכון, יש הרי D1 ו-D2, זה לפי מישור פאי 1 ופאי 2. אבל A, B ו-C לא מופיעים עם 1 ו-2, זה בגלל שאם המישורים מקבילים, אז ה-A, B וה-C שלהם הם אותו דבר. עכשיו פה איזו הערה קטנה, לפעמים A, B ו-C הם לא אותו דבר, אלא הם באותו יחס. במקרה כזה, נניח שהמישור השני לא היה 2x ו-2y וכו', הוא היה מוכפל ב-2, נגיד 4x, 4y, 2z, 10, ככה. נגיד שזה היה המישור, אז ה-A, B וה-C לא היו אותו דבר. במקרה כזה, תצטרכו לחלק או לכפול, לא משנה, לחלק את אחד המישורים כדי שיהיה אותו ABC.
אחרת אי אפשר להשתמש בנוסחה הזאת, כי ה-ABC כאן זה ה-ABC של שני המישורים בו זמנית. אוקיי, אז נניח שדאגנו ש-ABC אותו דבר, בתרגיל הזה זה לא בעיה, כי היה נתון שזה אותו דבר. אז עכשיו אני משתמש בנוסחה. D1 ו-D2 זה ה-D של שני המישורים. בואו נחשב. D1 פחות D2 זה 7, פחות מינוס 5, חלקי שורש של A בשנייה ועוד B בשנייה ועוד C בשנייה, שזה אותו דבר כמו כאן. שורש של 2 בריבוע ועוד 2 בריבוע ועוד מינוס 1 בריבוע. 7 פחות מינוס 5 זה 12, וכאן יש שורש 9 שזה 3. ברור שיצא לנו אותו דבר, כי בסך הכל חישבנו את אותו מרחק רק בצורה אחרת. זהו, אז בואו נסכם עכשיו איך מחשבים מרחק בין מישורים מקבילים. יש לנו שתי אופציות לזה. אופציה אחת היא להמציא נקודה לאחד המישורים, ולבדוק מה מרחקה מהמישור השני באמצעות נוסחת מרחק בנקודה למישור. ודרך שנייה זה להשתמש בנוסחה של מרחק בין מישורים מקבילים. D1 פחות D2 חלקי שורש של A בשנייה ועוד B בשנייה ועוד C בשנייה. שוב יש פה אגב ערך מוחלט בגלל שהמרחק הוא יהיה חיובי. בואו נראה כמה שאלות שעוסקות במרחק בין מישורים מקבילים, ותראו איך זה בא לידי ביטוי השימוש בנוסחה הזאת, שהיא יותר קצרה.